ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקלס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל! טוב, אז שלום לכולם, ואני uh, מתחיל את סדרה חדשה של סרטונים. אני דווקא מתחיל מהבסיס uh, לחבר'ה ממש חדשים, שעכשיו שנת 2021, uh, בעצם איך אנחנו הולכים לעבוד בעולם ה-Web. אוקיי, okay, כי דברים קצת השתנו ממה שהיה בסרטונים שלי לפני uh, 5-6 שנים. לא, uh, לא הרבה בבסיס שלהם, אבל... לפחות באופן העבודה, אז לפחות שיש סרטון אחד שתראו איך אתם אמורים לעבוד נכון. סרטונים הבאים, אני מקווה שאני כן אצטרך לשדרג אותם, אבל בכל מקרה, אני עובד על תוכנה ישנה קצת שהייתה נקראת DreamWater בעבר, וכאן אני הולך לעבוד עם bs code, אבל הקוד הוא זה בעצם מבחינת התקופות, לפחות הבסיס של ה-HTML. ועכשיו אתם תראו שאני כאילו מתקדם עם תוכנות נוספות וכולי, אבל היה חשוב לי לעשות איזשהו סדר. ככה שתבינו uh, איך עובדים החבר'ה של 2021. Uh, יפה, אז אנחנו הולכים לעבוד היום עם VS Code, אני גם אסביר לכם את הבסיס של כל דבר שנקרא html ב vs Code. Uh, ובואו נתחיל. טוב, אז דבר ראשון, לפני שאתם מתחילים כל פרויקט, זה בעצם לדאוג לאיזושהי תיקייה במחשב שלכם, שאתם יודעים שאתם רוצים לעבוד מולה. אז בוא נגיד שאני uh, בקונן C או בקונן D, כל אחד uh, מה שנוח לו, לא. נגיד אני בסטודנטס, uh, נגיד ניצור תיקייה שקוראים לה בגינר, בגינר html, אתם יכולים כמובן לקרוא את זה רק html, זה כדי שלי יהיה סדר, ונגיד, לא יודע, עכשיו זה שיעור 3 או שיעור 4, אז אני גם אוהב תמיד uh, בכל תיקייה כזאתי של נושא, לייצר לעצמי את הסדר של התיקיות, ונגיד אני כותב כאן L4, 4 שיעור 4. עכשיו בעצם זה התיקייה שאני רוצה שתהיה התיקיית פרויקט שלי, אוקיי? מה שדיברנו עליו בשיעור <coughs> הקודם. אז מה שאני רואה, איך אני עושה את זה בוויז'ל סטודיו קוד, אני מזכיר לכם, בדיוק כמו בברקטס, אני הולך לפייל, אופן פולדר, ובעצם מחפש את התיקייה, אז תורם הולך לכונן D, סטודנט, בגינר html, L4, אוקיי? אני בדיוק נמצא איפה שפתחתי את זה, לוחץ סלק פולדר, וכרגע אתם יכולים לראות שמה שקורה כאן הוא ריק, Uh, וכאן יש לי בעצם אפשרות לפתוח קבצים חדשים וכולי, אבל uh, כמו בסרטון הקודם, אסביר לכם איך אתם עושים את זה חכם יותר, את הפתיחת קבצים. אז מה גם שאנחנו רוצים ליצור את הקובץ הראשון שלנו, שנקרא, נגיד, לצורך העניין, Start html, בוא נמשיך לדבר מה זה Index html, אבל כרגע בשביל ההתחלה, שתבינו שזה הקובץ הראשון, Start html. שימו לב שיש לכם כאן uh, New File ו-New Folder. אוקיי, okay, באזור הזה, איפה שכתוב את השם של התיקייה. אני מעדיף דווקא, דרך אגב, קצת לרדת למטה עם העכבר, ובאזור הזה, בצד שמאל, ללחוץ כפתור ימני, אוקיי, איפה שאני פתאום אישה כחול, וללחוץ new file, ולקרוא לקרוא, לקובץ בשם שלו, כמובן לא לשכוח את הנקודה html חבר'ה, זה חשוב ביותר שתעשו start.HTML. גם שימו אוהב שפתאום זה משתנה לכזה צבע אדום, ובעצם יש לנו את מה שרצינו. עכשיו בברקט, מי שהתקין את ה-extension, זוכר שזה היה shift tab, כאן בוויז'ואל סטודיו אנחנו לוחצים שיפט אחד, כלומר שיפט סימן קריאה, או יותר נכון סימן קריאה, ולוחץ Enter, ואני מקבל את הטמפלט. עכשיו עוד שאני אסביר בדיוק מה זה הטמפלט הזה ולמה הוא חשוב, אבל אתם בעצם כשאתם מתחילים לייצר פרויקט ב-HTML, אתם חייבים ליצור את הטמפלט הזה. אי אפשר עוד פעם, כמו שראיתי בשיעור הראשון, לכתוב את אחד ולכתוב Welcome, גם הסברתי שזה לא עובד בדיוק ככה. למרות שזה כן ייראה למשתמש, אנחנו לא רוצים לעשות את זה אז מה שאנחנו כן רוצים לעשות זה שיפט 1, Enter. ובעצם כל ה-H1, H2 וכולי, יהיה בתוך התאגיד של הבאדי, בין הבטיחה לסגירה. ולבדוק שבאמת זה עובד לנו בכלל, נעשה איזה H1, נכתוב Welcome to HTML, 2022, סתם בשביל הקטע, אם מישהו יראה את זה, שאני חושב שזה 2022, אבל עוד שחלק 2021 וכדי אה, אה, שאני אוכל לראות אה, בעצם אה, מה יש לי כאן, אז בסטטרון הקודם הסברתי את זה, אני שוב אחזור על זה, אתם צריכים להוריד extension, אתם רואים יש כאן חמישה uh, אייקונים, אז האייקון החמישי, אני אחפש משהו שנקרא live, ואתם תראו משהו שנקרא live server, ומה שהסברתי את זה, גם כאן יהיה לכם כזה install ירוק, לוחצים עליו, מתקינים אותו, ואחרי שתתקינו אותו, ושוב מי שלא עשה את זה, אז תראו את זה בסטטרון הקודם מדקה 4, דקה 5, אני מסביר על ה-visual studio, תלחצו כפתור ימני, ואתה אומרים לכם את הדבר הזה שנקרא Open with Live Server. יש עוד כל מיני אקסטנשינים, אני לא ממליצה על ה-Live Server, כי גם בהמשך, שנעשה כל מיני מה שנקרא בקשות API ודברים מורכבים יותר ב-JavaScript, זה יעבוד לכם ולא יעשה לכם בעיות. אז נעשה Open with Live Server, ובגדול, אם הכל עובד כמו שצריך, אתם אמורים לראות את זה. עכשיו אני אשים אותו חצי מהמסך כאן, וחצי מהמסך Visual Studio, אפילו את זה אני קצת אקטין יותר, כדי שתן לנו יותר קוד. בואו תלמדו משהו. אם תסיימו לב, פתאום יש לי כאן אה, בקוד אה, גלילה אז כדי שלא תהיה לי תגיע לרוחב, אני הולך ל-Edit, או צריכה ל-View, ולוחץ טוגל וודו-אפ, או לוחץ על Z. אוקיי, okay, אני מעדיף לוחץ פשוט על Z, ואז כאילו אם זה הגיע לסוף, אז הוא מפיל אותו למטה, שזה חשוב לי. עכשיו אני רוצה להסביר מה זה כל התגיות המוזרות האלה שאתם פתאום ראיתם כאן. אז קודם כל חשוב להבין שאנחנו קודמים את הסדר הזה, כי כשאנחנו מייצרים אתר, אחד מהמטרות הראשיות שלנו זה בסוף שהוא גם יקודם במנועי חיפוש ובעיקר בגוגל. אז גם יש איזשהו גוף שנקרא W3C, שהיום דרך אגב גוגל בעצם אומרת לו בדיוק מה לעשות, ומי שהיית בקורס יודע גם למה, וגם אה, גוגל זה בעצם מה שהם מבקשים, ולכן אנחנו חייבים לכתוב את הטמפלט הזה, שזה בעצם טמפלט תקני גם של אה, תכנות, שנקרא משהו שנקרא XML XML, HTML, וגם של HTML5. אוקיי, okay, אז נתחיל עם התאגית הראשונה, דוקטייפ html. אני כבר אומר, התגית הזאת היא ספציפית לא קשורה ל-HTML, אלא אומרת את לדפדפן שלנו, כמו כרום, פריירפוקס וכולי, שמה שהולך לקרוא עכשיו זה בעצם html. אז זה uh, תאגית לדפדפן. לאחר מכן, תגיד שנפתח את במסגרת, ובעצם כל האתר שלנו יהיה בין הפתיחה לסגירה של ה-HTML הזה. אוקיי, okay, תגיד את ה-HTML הזאתי. Uh, בגדול, אם הייתי עושה אתר בעברית, אז היה עדיף לכתוב כאן h-i, אם הייתי עושה בערבית, היה, היה עדיף לכתוב AR, רוסית, ARU וכולי. אוקיי, okay, זה כדי גם מנוע חיפוש, זה עוזר להם להבין איך לאנדקס את האתר שלכם ולאיזה שפה. לאחר מכן, יש לי את ה-ad ואת ה-badi. אז כמו שהבנתם, ה-badi זה בעצם איפה שאנחנו כותבים את ה-h1, את תראו עוד שנייה h2, br ועוד כל מיני דברים אחרים. תמונות, וכמובן כל מה שקשור משהו שהיוזר רואה. וה-ad זה בעצם כל ההגדרות של הא� ואיזה הגדרות אנחנו תמיד נעשה באתר שלנו. אז שימו לב, מטאצארסטיוטי UTF-8 בעצם אומר שהאתר יתמוך בתווים של המון שפות שהן לא לטיניות, כמו עברית, ערבית, סינית, יפנית וכו'. אוקיי, כל מה שלא לטיני, שידע לתמוך. עכשיו, אם הייתי מוריד את התאגית הזאת, לא הייתם רואים איזשהו הבדל, גם אם הייתי כותב עכשיו עברית לא הייתם רואים איזשהו הבדל, אבל נגיד במקים או בכל מיני מכשירים סינים ישנים, או סינים אפילו של הוואוי וכל מיני כאלה, ודברים אח Uh, לפעמים מה שהיה לקרות זה במקום שתראו עברית הייתם רואים ג'יבריש או קוביות. אז לכן התגלית הזאת חשובה, ככה שכל הדפדפנים יתמכו לכם בעברית באתר שלכם. לאחר מכן, יש את התגלית uh, 5, uh, בשורה 5, שניהם viewport עם uh, content. זה בעצם תגלית שאומרת שהאתר שלנו יהיה רספונסיבי. שימו לב שהמכשירים הללו בברת מחדל שלהם מנסים להתנהג כמו מסך של מחשב. אוקיי, למה? אין לי מושג, אבל זו ההתנהגות שלהם. התאגידה הזאת אומרת להם, לא, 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 אתה מתנהג כמו שאתה אמור להיות. אם אתה סמארטפון, אתה מתנהג כמו מסך של סמארטפון. אם אתה טאבלט, אתה מתנהג כמו טאבלט, וכך הלאה. ואז ככה אני גם יכול לשתות על הייצור. בלי התאגידה הזאת, לא משנה מה נעשה, האתר שלנו אה, לא יהיה ריספונסיבי. לכן התאגידה הזאת היא חשובה. לאחר מכן, יש את הטייטל, שזה בעצם הכותרת שתופיע כאן. אוקיי, כרגע כתוב דוקומנט, אם הייתי כותב משהו אחר נגיד, אה, לא יודע. אה, אני אוהב עוגות, אז אני אכתוב קק אוקיי, okay, אתם יכולים לראות שזה יתחלף לקקסייט, אוקיי, אם אני אגדיל את זה גם תראו את זה יותר טוב, אוקיי, okay. זה בעצם uh, מה שכתוב כאן, אבל מעבר לזה, בגוגל כשאתם מחפשים משהו, סתם בשביל הקטע בואו נבדוק רגע אחד, נגיד נכתוב uh, קורס React, אז אתם רואים כל מיני uh, דברים שאתם רואים, דרך אגב גם סרטונים שלי, שזה נחמד, uh, כל מיני דברים שאתם רואים כאן, זה בעצם מה שהם הכניסו לתוך הטייטל שלהם. יש חבר'ה? ולכן זה חשוב גם בשביל גוגל העניין הזה של הטייטל. ועכשיו, אחרי שהבנו את זה, אני כנראה כאן אעצור את הסרטון הזה, ובסרטון הבא חלק ב' אני בעצם אתחיל להסביר על כל מיני תגיות בסיס, אסביר לכם כל מיני חוקים חשובים, ומשם נמשיך את הגיעות קצת יותר רציניות כמו לינקינג ותמונות. אז גם הסרטון הזה הסתיים חבר'ה, ואני מזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו, מנקי.co.il ולצפות במאות סרטוני הדרכה מהרמה הבסיסית ביותר עד הרמה הגבוהה ביותר שיכניס אתכם לתוך שוק העבודה. אני הייתי עופר שלי, ונתראה בסרטונים הבאים.